לא לגרמניה? לגרמניה, כי גרמניה היא השחקנית, היא וצרפת השחקנים המשמעותיים ביותר באירופה, וכדי להביא להסכם, כולם צריכים לעשות דברים, מעין פרוטוקול של מה היה, ואז מה הצעדים הבאים, בסוף מה המחלוקות במשא ומתן, ומה צריך מכל אחד. משם אני חושב שביחד אפילו, אבל אני לא בטוח, עדכנו את האמריקאים, ואת מקרון. מה זה אמריקאים? ביידן עצמו או ש... לא, הפעם, זה היה בדרך כלל מול היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סליבן, לפעמים מול ביידן, לפעמים מול בלינקן, הם מאוד הדוקים שם, ובוריס ג'ונסון. עכשיו, אתה יודע, היו, כל מנהיג והדרך שלו, בוריס היה, בוא נגיד, אפשר לחלק ספקטרום של מנהיגים, מי יותר נוטה לקו של עכשיו צריך להילחם בפוטין. כי הוא הרע ואסור לתגמל את הרעים. נכון. ומי אומר, אבל עזוב יש מלחמה, במלחמה כולם מפסידים. נכון, ובוא נגיד, בוריס ג'ונסון היה מאוד בקו התקיף, הייתי אומר שמקרון ושולץ היו בקו היותר פרגמטי נקרא לזה, וביידן גם וגם. נגיד את זה בצורה הרחבה, אני חושב שהייתה החלטה של המערב לגיטימית, שכרגע צריך להמשיך להכות בפוטין, ולא להגיע, פרטי פרטים, גם עם ארצות הברית, גם עם גרמניה, גם עם צרפת. אז הם בעצם חדלו את זה? בגדול, כן, בגדול הם חדלו את זה, ובאותו זמן חשבתי שהם שוגים. אני טוען שבסבירות לא רעה אפשר היה להגיע. אם הם לא חודלים את זה? אם הם לא חודלים, לא בטוח.